מסיני, אנחנו בשיחה הקודמת דיברנו על פרשת זדורו ופרשת הנשיא קצב, ושם אנחנו נתקלנו, דיברנו על נושא של יקומים מקבילים, והשתמשת בין היתר בטיעון של אלוהים ובביסוס של התיאולוגיה, ואז אמרת שההסבר לזה הוא הסבר יותר רחב, אז אנחנו עכשיו נקדיש את השיחה להסבר הרחב על הוכחה לקיומו של אלוהים. בבקשה. כן, ככה אני שמעתי שהעברת הרצאה של פרופסור שאמר שאנחנו לא מסוגלים מסמך המדע לקבוע אם יש אלוהים או אין אלוהים. פרופסור דיסקין. כן, אז בהחלט המדע המקובל היום הוא איננו מאפשר להחליט או להוכיח בצורה רצינית את הדבר הזה. אבל גם במסגרת הרצינות הרגילה, ישנם תופעות שאנחנו נתקלים בהן, שאינן מוסברות על ידי המדע. וזה מעורר אותנו לשאלה מה קורה כאן. אני אזכיר לך מקרה שאתה מכיר, שהיה בזמן מלחמת יום כיפור, ממש בהתחלה, בדרום רמת הגולן. להבדיל מצפון ומרכז רמת הגולן, שהכוחות הסורים נתקלו בהתנגדות של צהל לאחר זמן מסוים, בדרום רמת הגולן לא היה מי שיעצור אותם, והם הגיעו פחות או יותר עד הירדן, לא עברו את הגשר. ואז סופר אמריקאי שכותב על מלחמות טען קודם כל שעל מלחמות ישראל הוא לא כותב, כי הוא לא מבין מה קורה כאן. והוא ראיין גנרל סורי שפיקד על אותו כוח, והגנרל סיפר לו, כשהם הגיעו ורצו לעבור לצד השני של הירדן, פתאום ראו מלאך לבן שמסמן להם עם כף ידו כמו בשלט עצור, תעצרו. עכשיו, המוסלמים האלה יכלו להתעלם מזה, אבל יש סיפור על מוחמד בתחילת דרכו, שלא היה לו מספיק הגנה ומספיק עזרה, שמבקשי נפשו רצו לפגוע בו, וזה סיפור מפורסם באסלאם, ואז יצא כף יד כזאת לבנה, וסימנה להם עצרו, אז הם עצרו. זאת אומרת, וזו תופעה אחת, ויש הרבה תופעות אחרות, שכל מיני אנשים ראו ושמעו, שלא מוסברות על ידי המדע הרגיל. ואני ראיתי גם דברים אחרים, מה שגרם לי, דברים מפליאים ומדהימים, מה שגרם לי בפעם הראשונה לחשוב שהסיבורים של המדע הטהור, מה שידוע, זה לא הכל, שיש דברים מעבר לזה. בוא אני רגע, בוא כמו שקודם חיזקתי אותך, אני אתן לך דוגמה מחזקת. אחד האנשים האנטי דתיים והאנטי אלוהיים שהיו בארץ, יהודי מפורסם, יוסי שריד. יוסי שריד זה היה חבר שלי, חבר אישי, למדנו יחד באוניברסיטה, ואני ראיינתי אותו זמן קצר לפני מותו, אני אומר זמן קצר זה לא כמה שעות, אבל חודשיים, שלושה, ראיינתי אותו על פרשת יהודה מאיר ושבירת העצמות באינתיפאדה הראשונה. ויוסי שריד זה, יהודה מאיר בא ורצה לקבל עזרה מיוסי שריד, שריד שמע את הכל, הלך פרסם מאמר פחות או יותר נגד יהודה מאיר וגרם לזה שיזרקו אותו מצה"ל. אז אני בהקשר לפרשה הזאת באתי לראיין אותו. בינתיים, בזמן קצר לפני זה מישהו פרסם שיוסי שריד הוא כבר היו לו בעיות לב קודם. והוא היה מה שנקרא לפעמים במוות קליני. אז מישהו פרסם שכשיוסי שריד היה לו מוות קליני, הוא ראה את הנשמה שלו מתעופפת ויוצאת מהחלון. נו, זה באמת, אני הייתי אומר, אני, אורי מילשטיין, לא הייתי מאמין שיוסי שריד יגיד דבר כזה. כל אמונתו וכל חייו וכל טיעונו היו להפך, שכל הסיפורים האלה זה סיפורי מעשיות.
כשגמרנו את עניין יהודה מאיר, אני אומר לו, שמע יוסי, ואני יכולתי לדבר איתו על כל דבר, היינו חברים טובים. אני שואל אותו, שמע יוסי, בעניין זה שראית את הנשמה שלך, יש בזה מה, אני קראתי באיזה מקום, יש בזה משהו? הפליא אותי יוסי ואומר, אתה רואה פה את החלון הזה. הוא אמר את זה לא בצחוק, לא באירוניה, אמר את זה ברצינות. אני באמת, היה לי מוות קליני, מה זה מוות קליני? מה, לא מוות מוות. אני באמת, אתה שומע? פתאום נתקע לך האינטרנט. לא, לא, אני שומע. אבל ככה, הווידאו שלך תקוע, טוב, בסדר. אה, אוקיי. מה לעשות, יש בעיות. אז הוא אומר לי, אני באמת ששכבתי והיה לי הסיפור הזה של המוות הקליני, שגם זה איזה שאלה, מה זה מוות קליני? אז אני ראיתי את המשהו בהיר מתעופף ויוצא מהחלון, שזה כמובן דבר שאין לו הסבר. אולי יש לו הסבר בפסיכולוגיה, אולי אנשים שחוקרים את התודעה של אנשים שכמעט מתו וחזרו יכולים לתת לזה פירוש, אבל הפירוש היה שלא, כאדם חילוני, אפשר להגיד בעל אידיאולוגיה חילונית, הוא האמין שהוא ראה את הנשמה שלו יוצאת מהגוף. אני יכול להתחיל לענות? כן, כן, עכשיו תענה. ישנן טענות ששוקלים את האדם כשהוא חי או ברגעה באחרונים, ושוקלים אותו אחרי שהוא נפטר, יש הבדלים של כמה גרמים, שזה משקל הנשמה שיצאה. כן, אבל זה דבר אחד קטן. אותו סיפור שקרה לשרית, קרה לפועד. פועד כבר היה מת, ומישהי שאני מכיר טוב מאוד, החזיר אותו חזרה. והוא ראה שם מה שראה, ואחר כך הבין שיש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, ושקיימים. אגב, אני כבר מוסיף לך שגם אני שוחחתי עם פועד על זה. הזכרת לי, היה לי שיחה כמה חודשים לפני מותו, שגם הוא סיפר לי. כן, יש הרבה סיפורים כאלה. יש סיפור שמישהו שעלה למעלה במצב הזה, אחר כך חזר, כן, מה בדיוק עשה למעלה, זה נושא בפני עצמו לרגע, חזר, ובדרך חזרה הוא ראה על עדן החלון של הבית חולים מבחוץ נעלי התעמלות, שלא היה ניתן לראות אותם, מי שעמד בפנים. אחרי שהוא חזר, הוא סיפר את זה, פתחו את החלון וראו שם את נעלי התעמלות, בתור דוגמה. אבל יש המון המון סיפורים, המון מקרים. No. ואין צורך להיכנס כרגע לפרטים, כי זאת זה נקודת קצה של סיפור הרבה יותר ארוך. ואם אני עכשיו יכול להיכנס לעצם ההסבר של מה שקורה כאן, אני אתחיל מהנושא של ה-AI, Artificial Intelligence. פתאום בזמן האחרון מתחילים לדבר על AI, ואחד הדברים שאומרים, AI יכול להיות מסוכן, אפשר לעשות דברים שבסופו של דבר ירסו אותם. כן? והטענה הזאת נכונה, זה לא כל דבר שעושים ב-AI יעשה את זה, אבל יש דברים שניתן לעשות למשל עם רובוטים, שגם נותנים להם נשק כדי שילחמו באויב, ובסוף ילחמו בנו. כן, בתור דוגמה. אז קודם כל צריך להבין שהאופנה של ה-AI היא עכשיו אופנה. כבר בשנות ה-60 התחילו לפתח AI, ואני התקלתי את זה בתחילת שנות ה-70, שמחשב שמשחק שחמט. אתה בטח שמעת על זה שבובי פישר שיחק נגד מחשב וכולי. כן, ככה ש-AI זה עכשיו נהיה אופנה, ובבורסה שמים על זה כל מיני אנשים כסף, הכל טוב ויפה, אבל במערב אין שום חדש. במזרח כל הזמן יש איזה פרשיות אחרות, אבל זה לא חדש. אני בתחילת שנות 70 התחלתי לפתח מערכת במכון ויצמן, שהחליפה עם הזמן, בעיקר בשנות ה-80 בצורה מוצלחת, את המתכנת. היה בעזרת המערכת שאני בניתי, שהיום נקראת סאפיינס, לא משנה, הצליחו
לקוחות לבנות, או גם בעזרתנו, לבנות מערכות בחלקיק של הזמן. בתור דוגמה, בהמשך לחברת ביטוח אנגלית, שזה שיא השמרנות, גם ביטוח וגם אנגלי, אמרו שפיתחו עם המוצר שלנו, בעזרת המוצר שלנו כתשתית, פיתחו את מה שהם רצו פי 27 יותר מהר. זאת אומרת, צריך להבין מה זה. אחרים שערבבו את המוצר שלנו עם כמות לא גדולה של מוצרים אחרים, הגיעו רק ל-1 ל-10. כן? זאת אומרת, גם זה מאוד מכובד. עכשיו, איך עשינו את זה? היה שם הרבה דברים, לא רק של אינטליגנציה מלאכותית, שעשינו כבר בשנות ה-70, ואיכשהו הבשיל כבר בתחילת שנות ה-80. אבל איך זה קשור לאלוהים? לא, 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 אני מהיד הגיע. אני נותן קצת רקע של מה שהיום באופנה. ושפגשתי באנגליה איזשהו הודי חכם, הוא אמר לי, מערכות מידע שזה, ניהולי, שזה מה שהתשתית שלנו תמכה בעיקר, נקרא MIS. אז הוא אמר לי, השם שלך מסיני באנגלית, זה MIS in AI. כן? In Artificial Intelligence. עכשיו, זה רקע ל-AI. אבל הטענה העיקרית היא, מה עושים כאשר מה שאנחנו עושים, אם AI יכול לסכן אותנו, ולחסל אותנו, להשתלט לנו, להפוך אותנו לעבדים. זאת הטענה העיקרית שבה אני רוצה להשתמש, כדי להסביר את מה שאנחנו מתחילים לדבר עליו. ואז התשובה לזה, שיש דברים שאסור לנו בשום פנים לפתח במציאות שלנו, בעולם שלנו, ביקום שלנו, כי זה באמת יכול להיות מסוכן. ואז כדי בכל זאת לפתח את הדברים האלה, מה עושים? עושים virtual reality. בונים בעזרת virtual reality, יקום שלם שמדמה בקרבה מסוימת את היקום שלנו, אבל בעיקר את העולם שלנו, הרבה בני אדם עם DNA וכולי, עם כל מיני תרחישים, ולשם מכניסים את אותם התוכנות או מפלצות, או גם אנשים שהם מפלצות, כמו היטלר, כמו סדאם חוסיין, כמו חאג' אמין אל-חוסייני, מכניסים כאלה מפלצות ונותנים לאנשים להתמודד איתם, ורואים, מפיקים לקחים מה כן אפשר לעשות ומה כן ניתן לעשות ב-AI, ואיך להתגונן שזה לא יעשה נזק, ומה אסור לעשות ב-AI. זה לא אומר שאף אחד לא עושה אותם, אבל הסימולציה הזאת ב-Virtual Reality היא הדרך איך לפתח דברים חדשים, אפילו מהפכניים, בלי להסתכן. כן, אז זה הנושא הראשון. הנושא השני, עכשיו, כאשר אתה עושה דבר כזה, ואתה מטיל לשם איזשהו צורה, אוסף של תרחישים במקומות שונים, שבסוף בכל ביחד נהיה תרחיש משותף, אתה מגיע למסקנות, אתה עושה ניסויים מסוימים, מגיע למסקנות מסוימות. אבל אם טרחת כבר לבנות במחשב את כל התשתית של ה-Virtual Reality, עם כל הישויות בפנים, אנשים, חיות, מכונות, כוכבים, כל מה שאתה רוצה, למה שלא נוכל לעשות לזה תרחישים נוספים? כדי להשאיר את הניסיון שלנו, עם אותה השקעה בסיסית שהיא מאוד גדולה, עם כל הפרטים שאנחנו בונים, באותו ה-Virtual Reality. ואז מה עושים? הכל זה נתונים במחשב, מעתיקים אותם כמה פעמים, שזה אותם היקומים המקבילים שדיברנו להם קודם, אבל נותנים להם תרחישים שונים. לא בהכרח שונים לחלוטין, אלא בכל נקודות חשובות שרוצים לדעת מה קורה אם עושים ככה, ומה קורה אם עושים ההפך, שם נוצרים תרחישים שונים. כן? עד פה זה היה הבדל, היה הסבר של מה אם אנחנו רוצים לפתח AI בצורה רצינית וגם מאוד חזקה ומשמעותית וכוחנית, איך אנחנו יכולים לוודא שזה לא יפגע בנו. עכשיו, אם אני אקפוץ הלאה
העניין הבסיסי, מה שאני אגיד לך, שהעולם שלנו, היקום שלנו, זה בדיוק ניסוי כזה שאלוהים עושה. אנחנו, אותם השחקנים בווירצ'ואל ריאליטי שאנחנו לא יכולים לצאת מזה, זה לא כמו בסרט של שוורצנגר, שהוא נכנס לזה ויוצא מזה, אלא אנחנו, כיצורי, כבני אנוש, לא יכולים לצאת מהמקום הזה, ולא ניכנס כרגע מה קורה לפני הלידה ואחרי המוות, נעזוב את זה לרגע בצד, לא יכולים לצאת מזה. יש אנשים שיש להם סגולות, כל מיני תקשרים וכאלה שיכולים לחרוג מזה, ככה או אחרת, ואני לא אכנס לזה כרגע. זאת אומרת, מה שאנחנו מהווים, כולל היקומים המקבילים וכל מה שהסברתי קודם, זה איכשהו סימולציה של אלוהים שנועדה ללמוד מאיתנו דברים. ספציפית מה שאני יודע, ואני כרגע עוד לא נכנס למקורות שלי, של אלוהים במקור אין רגשות. הוא חי הכל בצורה שכלתנית. ומה שחדש ובודקים בעולם שלנו, זה את הרגשות. למשל, וזה יכול להיות הרצאה בפני עצמה, היטלר, הטעויות הגדולות שלו, זה הנקמנות שלו. נקמנות זה רגש. הוא הרס את עצמו ואת גרמניה, ועשה הרבה נזקים לכל מי שרק היה יכול, בגלל הנקמנות שלו, שזה סוג של רגש. והוא לא היחיד. אצל אחרים זה יכול להיות תאוות בצע שגרמה להתנהגות מאוד גרועה, כמו חאג' אמין אל-חוסייני, וכמו המאפיה הפלסטינאית. בכל מקרה, הדבר הזה הוא מה שמייחד אותנו מהבריאת אם. זאת אומרת, היקום שלנו הוא יקום בן של יקום שאלוהים נמצא שם. כן, ואני לא אכנס כרגע לכל ההסבר של מה קורה למעלה, אבל זה מה שיש, וזה מה שתפקידנו. תפקידנו זה לבצע תרחיש מסוים, ועם כל המקבילים מספר תרחישים, שניתן ללמוד מהם כל מיני דברים. שאלוהים יכול, ועכשיו אלוהים רואה מה אנחנו עושים, ומעתיק את הרגשות אליו, כדי ליהנות. את הרגשות שגורמים לסבל בצער, הוא שם בצד. זאת אומרת, המטרה שלנו זה לאפשר לאלוהים בין היתר, אבל לא רק לו, למי שנמצא בבריאת האם שלנו, ביקום האם שלנו, ביקום האב שלנו, ליהנות מהרגש, שאצלהם מראש אין, אבל הם לומדים אותו. וגם דברים אחרים הם לומדים מאיתנו. אבל זאת נקודה אחת, שהיא עדיין לא מספיקה להבין את מה שקורה. לא רק שברגע שיוצרים יקום בן, ששם עושים את הניסיונות האלה, לא רק שהוא נועד לנטרל את הסיכונים, אלא הוא גם נועד לזרז. מה זאת אומרת? מקובלים אומרים, כמו הרב גינזבורג מחב"ד למשל, אבל לא רק הוא, שביום אחד אצל אלוהים, אצלנו עוברות 1,000 שנים. זאת אומרת, לא רק שעל ידי בריאת היקום הבן, ששם עושים, שזה וירצ'ואל ריאליטי, ששם עושים את כל הניסיונות, ניתן להוריד, לנטרל את הסיכון או את הסיכונים, אלא ניתן ללמוד את מה שרוצים ללמוד בזמן שביקום האב, אצל אלוהים הוא הרבה יותר קצר. כן, זאת אומרת, אז זה נקודה נוספת חשובה, שהיא מסבירה למה יתרון נוסף שיש ביצירת יקום וירטואלי. עכשיו, בעניין הזה, אני רוצה לנצל את זה כדי להסביר עוד נקודה. בתחילת ספר בראשית, בפרק הראשון, כתוב מה אלוהים ברא בכל יום, מהיום הראשון עד יום שישי. כן, אז הוא ברא את האדם ביום שישי, ונגיד שהוא ברא אותו כבר חכם ויודע הכל, בלי צורך, הוא ברא אותו כבר ישר בצורה של תרנגולת, בלי שהיה צריך ביצה קודם. כן? אבל איך האדם יכול לדעת מאיפה כתבו בספר בראשית, בהתחלה,
מה קרה ביום ראשון ובשני ובשלישי וארבעי ובחמישי? לא היה שום דרך שאדם יכול לדעת את זה. עכשיו, מעבר לזה, גם זה לא נגמר בזה. בקבלה מסופר, ואני אגיע לקבלה עוד מעט, מסופר שאלוהים דיבר עם אדם הראשון, והסביר לו גם מה היה קודם, וגם מה יהיה בהמשך, אותו הצפוי, הכל צפוי, מה יהיה בהמשך, ברזולוציה מאוד גדולה, לא בפרטי פרטים, ולא ניכנס כרגע להבדל. זה מה שמקובל בקבלה. עכשיו, הנקודה העיקרית היא, שכאשר לפני שנברא אדם, האדם האחד, וגם לפני שנבראו החיות, שבהתחלה היו בודדות, עם הזמן התרבו, אבל גם לפני זה, לנהל את האור. האור, אתה יודע, זה משהו מאוד מהיר, וכאשר יש הרבה עיניים שמסתכלות, יש הרבה קרני אור שמגיעות אליהן בכל מיני מקומות, וזה החלק הכי כבד בסיפיו של המחשב של אלוהים, שמריץ את, בתוך המחשב שלו את היקום שלנו. לכן, בימים הראשונים, כאשר אצל אלוהים עבר יום אחד, הוא היה יכול להריץ את היקום שלנו לא באלף שנה ליום של אלוהים, אלא במיליארדי שנים ביום של אלוהים. וזה מסביר את ההבדל שיש בין הפיזיקה, שמדברת על גיל היקום, יש סברות של 24 מיליארד שנה, ועד 260 מיליארד שנה. וכל מיני מספרים באמצע שלא משנה, אבל העיקרון הוא שיש פה תקופה עצומה שלא מתיישב, ויש גם דברים שקרו אחרי בריאת האדם, אבל באופן גז זה לא מתיישב מששת ימי הבריאה. וההסבר לזה שבימים הראשונים היקום שלנו היכול לרוץ במהירויות, כל עוד שלא היה מי שיסתכל לאור, אז לא צריך לנהל את קרני האור בכלל. במחשב שלה, שהריץ את היקום שלנו, לא היה צריך כל כך אמצעי מחשב חזקים על מנת להריץ את זה הרבה יותר מהר. ורק שהגיעו למצב שיש כבר חיות שרואות, ואדם שרואה, ופרו ורבו, והרבה אנשים רואים, אז המהירות שהיה אפשר לנהל את היקום הזה שלנו, הווירטואלי, פחתה למה שהיא היום, עם השנים למה שהיא היום. כן, יש שם פרטים נוספים, אבל בגדול, זה הסבר לזה שאנשים פוסלים את התנ״ך, עזוב עכשיו את אלוהים, פוסלים את התורה, על בסיס זה שלא יכול להיות שהכל נברא בחמישה, שישה ימים. כן, אבל מה קורה? ברגע שאלוהים סיפר לאדם מה היה קודם, הוא דיבר על הזמן שלו. הוא לא דיבר מה היה קודם, אדם בכלל היה יכול להבין את כל הבלגן פה, הוא סיפר בימים שלו לאדם, וזה מה שנרשם בספר בראשית. עכשיו יש דברים נוספים, אבל קודם כל רציתי להעביר את הפינה הזאת. אז כל זה בעצם מלמד שיש אלוהים, ושהוא זה שמפעיל את היקומים המקבילים. אני הייתי רוצה לתת עוד שתי נקודות לחזק את העניין הזה. רוב האנושות האמינה בקיום אלוהים או כל מיני אלילים, אם אתה מדבר על הודו וכל המזרח הרחוק, בקיום כאלה ישויות, לא משנה בדיוק מיהן. זאת אומרת שאנחנו לא סתם לבד, אלא שיש גורמים גבוהים יותר ששולטים בנו במידה כזאת או אחרת וגורמים לכל מיני דברים לקרות פה, ולא משנה מי זה בדיוק, וגם לזה אפשר להיכנס אחר כך, לא היום. אבל מה שבר את זה? מה ששבר את זה זה התגלית של דרווין. דרווין ב-1831 יצא להפלגה, ששם בסופו של דבר הגיע ליגלפגוס, ושם הוא ראה בעלי חיים ששונים במידה לא זניחה ממה שקורה אצלנו. גלפגוס, למשל, גלפגוס זה המדלגים, הוא ראה שם צבים שנראים לגמרי שונה מהצבים שלנו. וזה גרם לו לחשוב על זה שבתנאים נפרדים מהיבשות,
נוצרה אבולוציה בכיוון שונה, והם צמחו אחרת, זאת אומרת שיש אבולוציה ביולוגית. כן? ואז בעקבות זה, אחרי שהוא חזר, והנושא התפרסם, וויכוחי וכו', בסופו של דבר, אמרו, הנה יש פה הוכחה, שלא צריך את אלוהים בכלל, שהעולם שלנו, כדור הארץ וכו', יכולים להתפתח, וכמובן גם בני אדם והחיות, על סמך האבולוציה. ולא צריך את אלוהים. זה לא שיש הוכחה שאין אלוהים, אבל אין צורך באלוהים. זאת הייתה הטענה. אבל באותו זמן היה אפשר בהחלט להבין את זה. אלא שהחל מתחילה, אפילו קצת קודם, מתחילת המאה ה-20, קצת קודם, מנדל וכל, התחילה לפתח הגנטיקה. לא שומעים אותך. מה זה DNA? DNA זה קוד אינטליגנטי, שממנו, על ידי תהליך מסוים טבעי, נוצרים כל בעלי החיים. זה ה-DNA, מה זאת אומרת שיש פה קוד? מה הדבר הזה מראה? תופעה תבונית, שהבריאה מכילה תבונה. זה לא דבר שיכול להיבצר על ידי אבולוציה אקראית. עכשיו, אני לוקח את זה אחורה. מה ייחד את הפיתוח שעשינו בסאפיינס מול כל האחרים? שפיתחנו את היישומים בעזרת DNA של היישומים. ברגע שנתנו לאיש המקצוע עבודה קלה להגדיר את ה-DNA של היישומים, ידענו ליצור את היישומים. כמו שמה-DNA של החי או הצומח, נוצרים יחסית בפשטות אותם כל בעלי החיים והצומח. מה זאת אומרת שיש פה? זה קראתי למוצר סאפיינס, שזה התוכנה התבונית הראשונה. כן? כי הומו סאפיינס זה כאילו האדם הנבון הראשון. ובהקשר הזה, אותו ה-DNA שישנו בביולוגיה, זאת הוכחה שיש פה בריאה תבונית, וכל הטענות של דרווין, כבודם במקומה מונח, אבל הם לא שוללים לחלוטין את עצם יצירת הבריאה על ידי אלוהים שעצר את ה-DNA. מי שגורם למוטציות, וזה נושא משני, עצם זה שיש DNA מראה שיש פה בריאה תבונית. כן. אלה הם הדברים העיקריים שבאים, מה שאמרתי על הבריאה בפרק א' ובראשית, וגם הנושא הזה, אלה השלילות של אותם דברים שבעזרתם רצו ועוד רוצים לשלול את קיומו ותפקידו של אלוהים. עכשיו זה לא אומר מי זה אלוהים, לא שום דבר, אבל יש פה איזה כוח של העם היהודי, לעם ישראל, לא לעם היהודי, בעשרת הדיברות. עשרת הדיברות זה רק 9 מצוות. הדיבר הראשון לא, זה לא מצווה לבני אדם. הדיבר הראשון, אלוהים לא אומר אני בראתי את העולם. כי אני בראתי את העולם, בראתי את כל העמים. אין לי זכות לדרוש משהו מעם ישראל. אבל עצם זה שאני הוצאתי אתכם מבית עבדים, נותן לי את הזכות לבוא אליכם בדרישות. כן, אז הדבר הזה, זה קודם כל, עצם זה שמשה רבנו כתב את זה, כן, סתם כתב את הדבר הזה, כן, זה עוד דבר כמובן שמחזק את זה. אז היו כל מיני דברים שאומרים שהכל זה מיתולוגיה וכו' וכו', ויש עוד הרבה מה להוסיף על הדברים האלה, אבל זה שיש את זה כבר בעשרת הדיברות, זה דבר חשוב שגם מראה את הרומן שיש לאלוהים עם עם ישראל. כן, וגם בזה ניתן להרחיב, אבל אני חושב שנתתי היום מספיק דברים שהם לא הכי קלים לעיכול וגורמים לחשיבה. אני לא יודע אם כדאי עוד לגלוש היום לדברים נוספים, אני מניח שזה גם יורץ לך שאלות לגבי כל העניין הזה, אבל יש עוד דבר אחד שאני רוצה להוסיף. כן, כמו שאלוהים דיבר עם
האדם הראשון, ואמר לו מה שהזכרתי. גם אלוהים את כל המצוות שכתובות בתורה, אלוהים מסר למשה רבינו, ומשה רבינו מסר לו בתקשור. משה רבינו מסר אותם לעם ישראל. אבל יש הרבה מידע שאנחנו משיגים מעבר לתנך, שמסביר הרבה דברים. כן, למשל מה שאמרתי לך על כל העניין הזה של המהירות הבריאה בהתחלה, בימים הראשונים של עבור אלוהים, כן, זה לא דבר שכתוב בדת באיזשהו מקום, באיזה מסמך דתי. כן, איך אנחנו יכולים, בניגוד להסתמכות על המדע בלבד, איך אנחנו יכולים ללמוד על דברים שמעבר למה שאנחנו רואים בחושים שלנו בדרך כלל, גם פה הזכרתי חריגים, איך אפשר? והתשובה לזה היא במילה אחת, קבלה. קבלה זה אדם הראשון קיבל מאלוהים את מה שהזכרתי. משה רבנו קיבל מאלוהים את מה שהזכרתי אחר כך. אבל הרבה מקובלים קיבלו הרבה דברים, בין היתר מה שהזכרתי, שיום אחד של אלוהים זה 1,000 שנה אצלנו, היום. ויש עוד הרבה דברים אחרים. אני הזכרתי שבעבר, אצל כל מיני מקובלים יהודים חשובים, סתם נזכיר לרגע תארי ורבי חיים ויטל שעבד יחד איתו, ורבי משה קורדוברו בזמן הפריחת היהדות בצפת, אבל היו גם הרבה אחרים, וסליחה על כל מה שאני לא מזכיר, וישנו מקובל גדול אחר שהתחיל בפדובה, לא בארץ, הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, שעבר לארץ יותר מאוחר, וגם עליו יש הרבה סיפורים. כל אלה שנחשבים לאנשים דתיים שקשורים לדת, אני קורא להם קבלה מסורתית. בין אם הייתה בתקופה מוקדמת יותר, החל מהאדם הראשון במשה רבינו, שזה קשור איכשהו לדת, עד לתקופה האחרונה, לפני שהמדע התפתח בצורה משמעותית. למרות שהמדע התפתח כבר עוד מיוון העתיקה, כבר שם היו דברים, קודם כל, בנושא של גיאומטריה, הנדסת המישור וכו'. כן, אז הדבר הזה היום מאוד נפוץ. זה לא אומר שבעבר הוא לא היה, אבל היום אתה, בזכות התקשורת, בכל האמצעים של המדיה, אתה שומע הרבה יותר. היום יש הרבה אנשים שמתקשרים. ויש כל מיני תקשורים בכל מיני נושאים, אבל אחד הדברים שאפשר ללמוד זה דברים מדעיים, שאפשר לקבל נתונים על המדע ועל דברים שאנחנו לא יודעים מהמדע אצלנו, אבל גם בדברים שמעבר למה שיש במציאות שלנו, בכל מיני גורמים שמכירים את זה טוב יותר, שגם היו חלקם קיימים לפני שאנחנו נוצרנו, ואפשר ללמוד הרבה דברים, ככה שזה מקור לא אכזב, כדי להבין מה קורה כאן. ויש בזה הרבה נתונים, אני כתבתי ספר שלם על הנושא הזה, זאת אומרת, לא על עצם קבלת המידע, אלא מה ניתן ללמוד, למשל, ובזה אולי נסיים להיום, תורת היחסות, הזכרנו את זה בהתחלה. תורת היחסות סותרת, למרות שזה הגיע עוד לפני איינשטיין, סותרת את הגישה הניוטונית של הצטברות המהירויות. מה זאת אומרת? אם מנקודה מסוימת שולחים איזשהו חללית במהירות גבוהה מאוד, לא רחוקה מהירות האור בכיוון מסוים, והחללית הזאת שולחת עוד פעם איזה חלילונת, חללית קטנה, גם כן מהירות מאוד גבוהה, הלאה ממנה והלאה, וזו האחרונה עוד שולחת טיל בכיוון של איראן, כן, סתם אני זורק לרגע, אז חייבים, וכולם באותו כיוון, חייבים לא שומעים. לא שומעים יותר. ואז קיימת, זה קשור למה שאמרנו בהתחלה, תורת חסדות, שאלה, מה קורה כאן? למה שתיקח את כל ההצטברויות האלה בסוף בין חל לנקודה הכי רחוקה, תמיד המהירות תהיה מהירות האור, או לא תעלה על מהירות האור.
השאלה, למה זה קיים? והתשובה לזה, שאם נאפשר את כל הדברים האלה, עוצמת המחשוב שצריך בשביל לנהל את היקום שלנו, היא בלתי ניתנת לעצירה. ואי אפשר לעמוד בזה. גם למחשבים של אלוהים יש גבול. לא רק זה, הוא לא ברא רק את היקום שלנו, יש, אני תכף אזכיר עוד נקודה אחת נוספת, יש עוד הרבה יקומים אחרים שהמחשבים שם צריכים להתמודד עם הכל. אז בשביל זה הגבילו את המהירות בכלל שיכולה לקרות למהירות האור, כדי שיהיה אפשר להשתלט עם עוצמת מחשוב מסוימת על מה שקורה כאן. זאת הסיבה למגבלה הזאת. עכשיו, אז, וזה קשור, זה הבסיס להסברים של איינשטיין, שהסביר איך במציאות הזאת אתה מודד כל מדידות שקשורות למהירות, לזמן, למסה, דברים מאוד מעניינים שגם עליהם ניתן לדבר. אז זה עניין נוסף. אבל בגלל שהזכרתי עכשיו משהו, אני חייב להזכיר. תפנה לפרופסור לפיזיקה, הכי מכובד, תשאל אותו מה ההבדל בין הקוסמוס והיוניברס. כן, כאשר בכלל לא מדברים על, על יקומים מקבילים אפילו, רובם יגידו לך זה אותו דבר. אבל אני יודע, מנתונים שאני קיבלתי, ולא נכנס כרגע למעבר לזה, שבקוסמוס, שזה הכל מהכל, יש סדר גודל של 10,000 יקומים שונים. כן. וסתם בשביל לסבר את האוזן. אני כרגע לא מסביר מאיפה ולמה, וזה כרגע לא הנושא. אני רק רציתי לפתוח את העיניים ולפתוח את האוזניים, שיבינו קודם כל שיש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, כולל מה קרה במבץ הגדול, מה יש בתור חור שחור, כן, כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים, וניתן לקבל עליהם תשובות. אני חושב שבשביל יום אחד העמסתי מספיק, אפילו אם נחלק את זה לשתי הרצאות, סיפקתי מספיק חומר לחשיבה. טוב, אז תודה רבה, ועוד נכונו לנו עלילות. תודה גם לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.